אותו נושם. תסלם איציק, איזה שינה. אני מקנא. 5:30 בבוקר. איזה יופי. בלי עין הרע. היום הלילה השלישי ברציפות. הבחור לא נוחר. לאחר בבדיקה של 3 לילות ברציפות בשעות שונות של הלילה, קביעה בצורה חדה, הבחור לא נוחר. אפשר להמשיך את זה הרבה זמן, אבל אני גם רוצה לישון. לילה טוב.